שלום, רוני? כן. בבקשה, שב. לא, זה... עכשיו אני מעדיף לעמוד. אוקיי, מה הבעיה? כואב לי. איפה כואב לך? מאחורה, בגב התחתון? למטה. מה קרה? עשית משהו? הלו? מה נשמע? אוקיי, והוא שם קונדום? ואתה? שכחתי, אתה... כן, שכחתי. כן, פשוט תחזור לארץ, תקפוץ, ונבדוק את אזור הפיגוע. בשמחה. מצטער. אז איפה אמרנו שכואב לך? בתחת. בתחת, דוקטור, פשוט. אני ובעלי, אנחנו חגגנו שבוע. תזלת אותה, ונראה לי שקצת תגזמתי, כי תקשיב.